תהילים פרק פ"ח. שיר מזמור לבני קורח, למנצח על מחולת לענות, משכיל להימן האזרחי. אדוני אלוהי ישועתי, יום צעקתי ולילה נגדך. תבוא לפניך תפילתי, הטה אוזנך לרינתי, כי שבעה ורעות נפשי, וחיי לשאול הגיעו. נחשבתי עם יורדי בור, הייתי כגבר אין אייל. במתים חפשי, כמו חללים שוכבי קבר, אשר לא זכרתם עוד. והמה מידך נגזרו, שתני בבור תחתיות. במחשקים במצולות, עליי שמחה חמתך, וכל משבריך הנית סלע. הרחקת מיודעי ממני, שתני תואבות למו, קלו ולא אצא. עיניי דאבה מניעוני, קראתיך אדוני בכל יום, שיתחתי אליך חפיי. על המתים תעשה פלא, אם רפאים יקומו, יודו חסלע. היסופר בקבר חסדך, אמונתך באבדון. היוודה בחושך פלאיך, וצדקתך בארץ נשייה. ואני אליך אדוני שבעתי, ובבוקר תפילתי תקדמך. למה אדוני תזנח נפשי, תסתיר פניך ממני? אני וגובע מנוער, נסעתי אמיך אפונה. עליי עברו חרוניך, ביעותיך צמטוטוני. סבוני חמיים כל היום, הקיפו עליי יחד. הרחקת ממני, אוהב הרע, מיודעי, מחשך.